הגמרא במסכת שבת בדף למד ג' מביאה ומספרת את כל הסיפור של רבי שמעון בר יוחאי. יש רמז לדבר, צדיקים היו אומרים שיש רמז לדבר. למה זה דווקא פה? מכיוון שהזוהר הקדוש אומר שהצדיק האמיתי נקרא שבת בכל יום. בלשון של הזוהר, בכמה מקומות, תלמידי רבי שמעון היו אומרים לו, אנטו שבת דכל יומה, אתה שבת בכל יום. מה הכוונה? הכוונה שכשמגיעים לצדיק האמיתי, גם ביום חול מרגישים קדושת שבת. כי הצדיק מאיר כל יום את קדושת השבת. אז רבי שמעון נקרא השבת. ואנחנו יודעים שהיום המיוחד של רבי שמעון זה ל"ג בעומר. לכן, כך אמרו שיש רמז מהדבר, שכל הסיפור של רבי שמעון מובא בגמרא במסכת שבת בדף למד ג'. זה רמז לכל העניין של רבי שמעון בר יוחאי. רבי שמעון בר יוחאי אמר בעיד רזותא שזה היה הדבר תורה, הסודות התורה האחרונים שגילה רבי שמעון בר יוחאי. וזה מובא בזוהר הקדוש בפרשת האזינו. שם אמר רבי שמעון בר יוחאי, רק התלמידים הקרובים שלי יש להם רשות להיכנס לבית. ונכנסו לבית חמישה תלמידים של רבי שמעון והקיפה אש את הבית ולא יכלו יותר להיכנס. אמר להם רבי שמעון בר יוחאי, עכשיו קיבלתי רשות מהקדוש ברוך הוא לגלות לכם סודות, מה שלא היה לי רשות מזה ימים רבים. וכל כך הצטערתי על זה, שמא אני אעזוב את העולם בלי לגלות את הסודות האלה. ואז הוא השלים להם את כל הסודות, שזה נקרא של כל עולם האצילות. הוא גילה להם את זה, ושם אומר, תוך כדי שהוא מגלה להם, אז אמר רבי שמעון בר יוחאי, אמר, עכשיו נמצאים פה הקדוש ברוך הוא וכל הצדיקים של גן עדן הגיעו פה לשמוע את הסודות שאני מגלה לכם. אומר הזוהר הקדוש, ששמעו את זה, הם כל כך נבהלו. התלמידים שהיו, אז הלכו לפינה של החדר, הם אמרו שלא נפריע פה למשהו, נבהלו מזה. הקדוש ברוך הוא, כל הצדיקים באים לשמוע, רבי מנון הסבא, הצדיקים שנפטרו כבר, אז באו לשמוע את הדברי תורה של רבי שמעון. ורבי שמעון בר יוחאי גילה להם, בין היתר, הוא גילה להם, זה נקרא סוד ה-13 מידות של רחמים, שזה נקרא סוד הזקן, הדקנה, בלשון הזוהר הקדוש, אבל זה זקן רק של אנשים זקנים. רק לאנשים זקנים יש כזה זקן. אז בעזרת השם, היום נלמד קצת את הסיפור של רבי שמעון בר יוחאי. איך הוא זכה לכל המדרגות האלה, כל המעלות האלה, כתוב בשישה מקומות בזוהר הקדוש, אומר הזוהר הקדוש בשישה מקומות, כמה הקדוש ברוך הוא מחשיב אותך כראש הצדיקים בגן עדן, ואתה אהוב על כולם. אז אנחנו נלמד היום למה. למה זכה רבי שמעון בר יוחאי לכל המעלות האלה? אחד הדברים שאנחנו רואים, שזה באמת תופעה מאוד יוצאת דופן, תופעה פלאית, שלמעשה אין שום אירוע בעם ישראל מזמן בית המקדש, שבתוך יממה חצי מיליון איש מגיעים לציון של רבי שמעון בר יוחאי, מגיעים להיות איתו ביום ההילולה שלו. אז הגמרא, פה כמו שאמרנו בשבת, דף למד ג', היא מספרת את הסיפור של רבי שמעון. אנחנו לא נקרא את כל הסיפור, כבר שהסיפור הזה ארוך מאוד, הכוונה הוא לא מאוד ארוך, אבל הוא עם הרבה מאוד יסודות ועניינים מאוד עמוקים בכל מילה ומילה שכתוב על רבי שמעון. אנחנו נתחיל ממה שהגמרא מספרת, שרבי שמעון בר יוחאי ברח מהרומאים והלך להסתתר במערה. וכשהם הגיעו למערה, רבי שמעון ורבי אלעזר בנו ידעו שהם הולכים להיות פה עוד הרבה זמן. והם, אומרת הגמרא, שהם ידעו, אם אנחנו נהיה לבושים כל הזמן, עוד כמה זמן, לא יהיה לנו בגדים, יתבלו הבגדים, מה נעשה? אי אפשר לצאת מהמערה, הרומאים חיפשו אחריהם. לכן אומרת הגמרא, מה עשו רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר? הורידו את הבגדים שלהם במשך כל היום. אבל כדי שיוכלו ללמוד תורה בצניעות, מה עשו? חפרו בור, נכנסו לתוך הבור וכיסו את עצמם באפר. ככה 13 שנה הם למדו תורה, מכוסים באפר. תלמידי אבל שם טוב היו אומרים על זה שאף פעם לא היו צדיקים שזכו לקיים את מה שכתוב, אדם כי ימות באוהל, באוהלה של תורה. אז הרבי שמעון ורבי אלעזר זכו יותר מכולם לקיים את זה כפשוטו. למדו קבורים בחול. מי קבור בחול? אנחנו יודעים מי קבור בחול. המתים קבורים בחול. אבל רבי שמעון ורבי אלעזר זכו לקיים את דברי
המדרש הזה, שאומר, אדם כי ימות באוהל, באוהלה של תורה כפשוטו, היו קבורים באדמה 13 שנה. ואנחנו, כשקוראים את זה, אנחנו מן הסתם כולנו יודעים את הסיפור הזה, אבל איזה איסורים היו להם מהדבר הזה, או מהספרת בהמשך, הגמרא מספרת, שאחרי שהם יצאו מהמערה, פגש את רבי שמעון בר יוחאי חותנו, אבא של אשתו של רבי שמעון, זה היה רבי פנחס בן יאיר, התנא הגדול. אז רבי פנחס בן יאיר ראה את האור של רבי שמעון בר יוחאי. אז מה הוא ראה? הוא ראה שהאור שלו בקוע כמו שיש במדבר אדמה יבשה, והיא נפקעת רגבים רגבים, הוא ראה שכל הגוף של רבי שמעון בר יוחאי זה כמו האור, זה כמו האדמה במדבר, הכל שסוע ובקוע בקוע. רבי פנחס בן יאיר ראה את זה, הוא כך הזדעזע, התחיל לשקוט, הוא אמר, אוי לי שראיתיך בכך. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, אוי לי אם לא היית רואה אותי בכך. שזה כל מה שאני השגתי את התורה, זה היה בזכות ה-13 שנה האלה, שהיינו קבורים בחול, וב-13 שנה האלה, רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר כבר לא היו, כך אומרים הצדיקים, לא היו מאי אלמה, כבר לא היו שייכים לעולם הזה. אם ננסה כמה שאנחנו יכולים קצת לשער בדעתנו, שאדם לא רואה שום דבר מהעולם, אין עולם. העולם בטל, אין עולם, הוא לא רואה אף אחד, לא פוגש אף אחד. מהבוקר עד הלילה קבור בחול ואוכל 13 שנה, אוכל רק חרובים ושותה מים 13 שנה, ובשנים האלה הם קבורים בחול. בא אליהו הנביא ונשמות של מלאכים של צדיקים ללמד אותם תורה. אומרת הגמרא שבשנים כאלה בן אדם כבר לא שייך לעולם הזה, כבר לא שייך לעולם הזה. אז מספרת הגמרא שבאמת אחרי 12 שנה שהיו רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר במערה, הם יצאו מהמערה. מדוע הם יצאו מהמערה? אומרת הגמרא, אליהו הנביא הגיע לפתח של המערה ואמר בלשון הזאת, מי יודיע לבר יוחאי שמת הקיסר ובטלה הגזרה? אחרי 12 שנה. אז שמעו את זה, רבי שמעון ורבי אלעזר שמעו את זה, הם יצאו מהמערה. אומרת הגמרא, אחרי 12 שנה, הם כבר לא היו, כמו שאמרנו, הם לא היו בני אדם. מה הם היו? הם היו מלאכים. אצל מלאכים יש גם מדרגות אצל מלאכים. יש גם שרפים. מה שאנחנו אומרים, שרפים וחיות ואופני הקודש. אז רבי שמעון ורבי אלעזר כבר היו שרפים. הם לא יכלו כבר לשאת ולהבין ולהכיל את העולם הזה. לכן אומרת הגמרא, כל מקום שראו אותו, היו שורפים אותו. היו רואים אנשים עוסקים בחיי עולם, זורעים, חורשים. אמרו, עוזבים חיי עולם ועוסקים בחיי שעה, היו נותנים עיניהם במקום והיו שורפים את המקום הזה. הקדוש ברוך הוא אמר, זה כל ה-12 שנה, זה מה שאתם יצאתם, לשרוף את העולם שלי? אמר להם, יצא בת קול ואמרה, כלום להחריב עולמי יצאתם? חזרו למערתכם. החזיר אותם עוד שנה למערה. עכשיו, יש הבדל בין ה-12 שנה שהם היו במערה לבין השנה ה-13. בשנה ה-13, רבי שמעון ורבי אלעזר חזרו למערה לא מכוח גזירת הרומאים, אלא מכוח הגזירה של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא החזיר אותם בחזרה למערה. כמה שאנחנו יכולים, אנחנו מאוד רחוקים מהמדרגה שרבי שמעון ורבי אלעזר היו, אבל קצת להבין את זה, כתוב בספרים הקדושים שטבע הקדושה לא יכול לסבול את הגשמיות, והגשמיות לא יכול לסבול את הקדושה. זה שתי דברים, ככה הקדוש ברוך הוא ברא את זה. ברא שזה שתי בחינות שלא סובלות אחת את השנייה. לפעמים יש מצבים, כדי שנקרב את זה קצת לליבנו, להבין את זה, לפעמים יש מצבים שהקדוש ברוך הוא ברוך השם מאיר קצת לאדם, פותח לו. היום אצלנו זה מקבלים ניצוץ של אור. לפעמים אדם נוסע לאומן, מרגיש שם ההתעלות, או נוסע למירון, לרבי שמעון, או קיבל איזשהו אור רוחני, יש לו יום, יומיים, יש לו קצת הערה רוחנית. אם נשים לב, אחד הדברים הכי קשים לאדם זה, אחר כך לחזור למציאות היומיומית שלו. למה? קשה לו לחזור לחיים הרגילים. זה היה תמיד, בלפני ראש השנה, לפני הנסיעה לראש השנה, תמיד אומרים, מי שנוסע, שברוך השם שהוא נוסע, אבל צריך לדעת איך לנחות בחזרה לתוך המציאות. כי בדרך כלל, אדם, הרבה פעמים קורה שאדם יקבל הערה, אז יש 3-4 ימים שאדם נמצא בראש השנה אצל רבנו. לפעמים זה גם קורה באמצע השנה.
אדם נמצא פתאום במציאות רוחנית, מתחיל להרגיש קצת הערה של קדושה. אז אחד הדברים הכי קשים זה, אחרי שאדם מרגיש את הערה הרוחנית, זה לחזור לחיים היומיומיים. באמת, אם הייתה נשמה, האור הרוחני, הנשמה האלוקית שבתוכנו מהירה בנו, לא היינו יכולים לסבול את העולם. אדם לא יכול לסבול את העולם. רק מה? מסתירים את זה מאיתנו, משכיחים את זה מאיתנו, אז אנחנו מסתובבים בכדור הארץ. נוסעים מפה לפה, עושים כל מיני פעולות פה בעולם הזה. אבל באמת, הנשמה, שמאיר הנשמה האלוקית, היא לא יכולה לסבול את העולם הזה. זה אחרי 12 שנה שרבי שמעון ורבי אלעזר היו בכזאת קדושה נוראית, אבל יאללה, כתוב שהנביאים, נשמות של נביאים, אליהו הנביא, צדיקים, באו ללמד אותם תורה. כל הסודות התורה התגלו להם, וזה כל העולמות, כל כאלה השגות נוראיות, כזאת קדושה נוראית. אז הם יצאו מהמערה, לא יכלו לסבול את העולם. לכן היו שורפים את זה. אבל הקדוש ברוך הוא אמר להם, הרי זה לא רצוני. אני לא רוצה שהצדיקים יעלו מעלה, ולאחר מכן ישרפו את העולם. לכן גזר עליהם לחזור למערה. אומרת הגמרא, אחרי שהיו עוד 12 חודש במערה, אמר רבי שמעון בר יוחאי, משפטם של הרשעים בגיהנום 12 חודש. אומר, מספרת הגמרא, מיד יצא בת קול, ואמרה להם, אתם יכולים לצאת מן המערה. יצאו, אחרי 12 חודש, יצאו מן המערה. אומרת הגמרא, שמכאן ואילך, רבי אלעזר ממשיך לשרוף את העולם. אבל רבי שמעון בר יוחאי כבר מרפא את העולם. רבי שמעון כבר, עכשיו הוא כבר יכול לרפות את העולם. אחרי עוד 12 חודש, רבי שמעון בר יוחאי יכול כבר לרפות את העולם. בהמשך אנחנו נראה אחר כך, גם רבי אלעזר הגיע למדרגה הזאת. אבל זה צריך קצת להבין מה קרה. אחרי 12 שנה, היית שרף, היית מלאך. כל העולם הזה מבוטל אצלך, אתה לא יכול לסבול את העולם. אחרי 13 שנה אתה כבר מרפא את העולם. מה קרה בשנה הזאת? אומרים תלמידי רבנו הארי הקדוש ותלמידי הבעל שם טוב, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. יש פה יסוד מאוד גדול. כמובן, כל צדיק וצדיק יש לו את המדרגה שלו ואת הבחינה שלו. ואצל הצדיקים זה, ברוך השם, אין ספור מדרגות. אבל בכלליות, באופן כללי יש שתי מדרגות כלליות אצל הצדיקים. יש צדיקים אמיתיים שהם קשה להם מאוד לסבול את העולם. מדוע קשה להם לסבול את העולם? כי הם נולדו, ברוך השם, זכו להיוולד, אבא שלהם, אמא שלהם צדיקים, בגיל 3 לקחו אותם לחדר, היום הם בני 40-50, למעשה כל מה שהם ראו בחיים זה את הבית, את התלמוד תורה בהתחלה, את הישיבה, את הכולל, הבית כולל, בית כולל, הם, זה נקרא הצדיקים שחיים בדלת אמות של הלכה. הם בקושי מכירים, את העולם הזה. הם לא יודעים בכלל, 80% ממאורעות העולם הם בכלל לא יודעים. וגם אם הם שמעו, זה שמיעה מרחוק. היה סיפור, לפני בערך 25 שנה, ידיד טוב שלי בבני ברק, חזר בתשובה ברוך השם, ישב בכולל ולמד, והיה לו רב, צדיק, תלמיד חכם וצדיק, אחד מהצדיקים הגדולים בבני ברק. והידיד שלי, כל שאלה וכל דבר זה על פי הרב. וברור השם, הרב הנחה אותו, ותמיד הוא תמיד היה מספר לי שהוא מרגיש שהרב אומר לו בדיוק מה הוא צריך לעשות. הוא התחתן, הקים בית. אחרי 8 שנים בערך שהוא חזר בתשובה, כדרך העולם, כך זה דרך העולם, הבלבולים חוזרים. הבן הוא מסביר שזה בשביל להגיע לתיקון יותר פנימי, יותר עמוק. פתאום עולים וצפים בתוך האדם תמונות מן העבר, פתאום הוא נזכר, הוא מתגעגע לאיזה מסיבה בטבע, הוא מתגעגע למשהו פתאום. אז אחרי כמה שנים, הוא ישב בכולל, הוא שכח שיש כזה דבר, הידיד שלי. הוא גם היה שחקן תיאטרון, אז הוא בכלל שכח שאת כל זה קיים. באמת, הוא יהודי, יושב, לומד תורה. פתאום זה חזר לו. עכשיו, הוא באופן טבעי, יש לו עכשיו בלבול, הוא לא יודע בדיוק מה לעשות. אז כמו שהוא כל 8 שנים אחרות, הלך לרב שלו, שאל אותו. הוא חזר, כשהוא חזר מהרב שלו, הוא בא ואמר לי, אתה יודע, פעם ראשונה שאני שואל את הרב שלי שאלה, אני מרגיש שהוא לא בדיוק הבין אותי, אני לא יודע, לא היה לי תקשורת איתו. אמרתי לידיד שלי, אמרתי לו, תראה, אני רוצה להגיד לך משהו. יש לך הזדמנות לעשות מצוות חסד מדאורייתא. מצווה חסד נדירה מדאורייתא. אמר לי, למה? איזה מצוות חסד? אמרתי לו, אם אתה מכבד את הרב שלך ואתה אוהב אותו,
תעשה איתו חסד, אל תלך לספר לו את הסיפורים האלה. זה תמצא מישהו אחר, את כל, את הדברים האלה תספר למישהו אחר. אמר לי, למה? אבל הוא צדיק. אמרתי לו, נכון, הוא צדיק, אתה צדק. הוא צדיק. רק מה? בוא תבין, אתה עכשיו באת וסיפרת לו שנזכרת באיזה מסיבות שהיית בעבר. על מה הוא שאל אותך? הוא שאל אותך, מה זה מסיבות? הוא לא יודע. תחשוב שהוא, בגיל שנתיים וחצי, יוציא אותו מהבית, ישר לתלמוד תורה. המסלול לחיים שלו זה הבית תלמוד תורה, אתה בית ישיבה, בית כולל, הוא לא יודע שום דבר. שיהיה לו את כל השאלות בגמרא, בשס, בפוסקים, מה כל הוא יודע? מסיבה? אתה צריך לשבת ולהתחיל להסביר לו, תרחב עליו, אמרתי לו, תרחב עליו, על היהודי הצדיק הזה, תרחב עליו, מה אתה מכניס אותו למקומות האלה? בין כל כך הוא לא יכול לעזור לך. אמר לי, למה? אמרתי לו, כלל גדול מאוד. מי שלא עבר את המקומות האלה, הוא לא יכול להבין מה זה אומר, מה זה הניסיונות, מה זה הקשיים, עם מה אתה מתמודד. זה בשבילו, זה סיפורי מעשיות משנים קדמוניות. הוא לא מבין בכלל על מה אתה מדבר, הרב שלך. אז זה נקרא צדיקים אמיתיים. הם צדיקים אמיתיים, ברוך השם, הם יושבים מדלי אדמות של הלכה, כך נולדו, כך גדלו. אבל, אומר רבנו, אומר, אף על פי שבוודאי הם צדיקים אמיתיים, הם לא יכולים להיות המנהיגים של עם ישראל. המנהיג של עם ישראל זה עניין אחר. יש צדיקים אמיתיים, אבל יש צדיק האמת. מה זה צדיק האמת? צדיק האמת זה הצדיק שהוא באמת נמצא הכי הכי למעלה, אבל הוא יכול לרדת ולהבין גם את הכי הכי למטה. והוא יכול, אתה תבוא ותספר לצדיק האמת, צדיק אמיתי, תגיד לו, שמעי, תגיד לו, כבוד הרב, אתה יודע, לפני 15 שנה הייתי במסיבת טבע, פתאום נזכרתי בה. הוא לא יודע מה זה מסיבה, הוא לא יודע מה זה טבע, הוא לא מבין לך מה אתה מדבר. תבוא לצדיק האמת, תבוא לצדיק האמת ותספר לו שאת הדברים האלה, הוא מיד יבין אותך, ולא רק שהוא יבין אותך, הוא יגיד לך, כן, גם אתה יודע, גם לי יש כאלה דברים, גם לי יש כאלה בלבולים. לכאורה, איך זה יכול להיות? איך זה יכול להיות הדבר הזה? אז זה מה שכתוב בגמרא. אחרי 12 שנה, רבי שמעון בר יוחאי היה מלאך, היה שרף, הוא שורף את העולם מרוב הקדושה שלו. הוא לא יכול לסבול שאנשים יש להם הסתרה, לא הולכים. אדם שלא, אחרי 12 שנה, אם אדם לא הולך כל הזמן ורואה, שיביתי השם לנגדי תמיד, רבי שמעון בר יוחאי אומר, איך אתה יכול לחיות? הוא שורף את המקום הזה. אבל אחרי עוד שנה במערה, עלה רבי שמעון בר יוחאי, זה נקרא, הסוד י' ג' מידות של רחמים. לכן זה היה 13 שנה. כנגד י' ג' מידות של רחמים, שזה נקרא מדרגת הכתר העליון. זה סוד הכתר. מה זה הכתר העליון? הכתר העליון זה הצדיק, הוא באמת יותר גדול מצדיק אמיתי. הוא נמצא הכי גבוה, אבל הוא יכול לרדת הכי הכי נמוך. רבנו אומר, בתורה פי בית, חלק שני, בליקוטי מוהר"ן, רבנו אומר, וכך הייתה דרכו של משה רבנו, שהיה מקשר ומחבר עצמו עם כל יהודי ויהודי, ואפילו מי שנמצא בעשרה קטרין דמסבותא. הכוונה אפילו בעל העבירות הכי גדול בעם ישראל. משה רבנו, כך אומר רבנו, משה רבנו היה יכול לדבר איתו, לחזק אותו, לעודד אותו, לתת לו עצה, להבין אותו את המקום שלו. רבי שמעון בר יוחאי, שהוא היה ניצוץ של משה רבנו, בשנה ה-13 זכה להגיע למדרגה הזאת. זה צריך קצת להבין. ה-12 שנה אתה מלאך, הגעת להיות מלאך שרף. מה קרה בשנה ה-13, מה קרה שאז רבי שמעון בר יוחאי עלה ליוד ג' מידות של רחמים, אז הוא עלה למדרגת צדיק האמת. איך עולים למדרגה הזאת? אחרי 12 שנה, שלמד תורה מיליהו הנביא, אחיה השילוני, שגם היה נביא, ותנאים וצדיקים באו ונשמות, באו ולמדו אותו תורה. אחר כך הוא כותב בהידרזותא, הקדוש ברוך הוא לימד אותי תורה. אז כל זה, 12 שנה עוד לא היה בכתר העליון. עכשיו הוא עלה לכתר העליון. שואל אחד מגדולי הצדיקים פרי הארץ, שואל שאלה, הוא אומר, איך עולים באמת? מה היה חסר, או לא, מה לא היה קיים 12 שנה? והתקיים בשנה ה-13, שאז רבי שמעון בר יוחאי עלה, אז הוא עלה למקום הזה. אז יש רמז לדבר במה שרבי שמעון בר יוחאי בעצמו אמר. הרי רבי שמעון בר יוחאי, אתה מלאך, אתה לא בן אדם, שרף. אחרי זה, שאתה נכנס למערה לעוד 12 חודש, לעוד שנה, מה הוא אומר רבי שמעון בר יוחאי? משפטם של רשעים בגיהנום 12 חודש. עכשיו מוצאים אותו מהמערה. מה הוא אמר בעצם רבי שמעון בר יוחאי? מה זאת אומרת? נכון, משפטם של רשעים בגיהנום זה 12 חודש. מה השייכות שלך עם הרשעים בגיהנום? מה אתה לומד? קל וחומר? מה הוא ציין דווקא את הדבר הזה?
אומר פרי הארץ יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. אומר הצדיק האמיתי, שהוא המנהיג של עם ישראל, כל צדיק שצריך להיות מנהיג של עם ישראל, אומר פרי הארץ, בלשון הזאת אומר, הקדוש ברוך הוא מעביר במחשבתו ובליבו את כל הסתרא אחא שיש בעולם. הצדיק הזה עובר את כל הסתרא אחא. צדיק אמיתי לא יודע שיש סתרא אחא. צדיק האמת מכיר את הסתרא אחא יותר מכולם. יותר מכולם. אומר הפרי הארץ, אומר, ומשה רבנו, שבדורו כמובן היה, בכל הדורות, אבל ודאי בדורו, היה הצדיק של הדור, אז הוא אומר, מי היה כנגדו בתומה? כנגד משה רבנו, מי היה בתומה? כנגד משה רבנו בתומה היה בלעם. ומשה רבנו היה דד קדושה, ובלעם היה דד קליפה. אומר פרי הארץ בלשון הזאת, וכל מה שעשה בלעם במעשה, עבר במחשבתו של משה רבנו. מה הכוונה? קודם כל צריך לדעת שאנחנו לא יודעים מה בלעם עשה במעשה. כדי לדעת מה בלעם עשה במעשה צריך ללמוד הרבה את הזוהר הקדוש. מדוע? אנחנו יודעים דבר אחד על בלעם, מה הוא עשה במעשה. זה כתוב מפורש. רש"י מביא את זה בפירוש, בפרשה של בלעם, אז רש"י מביא את זה. שבלעם בא על האתון שלו, היה כזה תמה, היה בא על האתון שלו. אבל באמת בזוהר הקדוש כתוב עוד הרבה הרבה דברים שבלעם היה עושה, שבכלל לא כתוב, שאנחנו לא יודעים. אז זה פלא גדול מה שאומר פרי הארץ. פרי הארץ אומר, מה? משה רבנו, שנתן תורה, כתוב, האדם הכי קדוש בעולם. אתה רוצה להגיד שאצל משה רבנו עבר במחשבה כל מה שבלעם עשה במעשה? איך אפשר להגיד כזה דבר בכלל? איך זה מתקיים? שאלתי את השאלה הזאת לפני 22 שנה, בערך לפני 22 שנה, את אחד הצדיקים, את האדמו"ר מפוריסוב, אמרתי לו, הוא מלמד את הספר פרי הארץ. אמרתי לו, איך יכול להיות כזה דבר? מה כתוב פה? אז הוא אמר לי, יסוד מאוד גדול בדבר הזה. אמר, משה רבנו, ודאי זה נשמה זכה ונקייה בתכלית הנקיות. אומר, זה עבר אצל משה רבנו כמראה הבזק. כמראה הבזק. כל מה שבלעם עשה במעשה, עבר במחשבה של משה רבנו כמראה הבזק. הוא אמר, מכיוון שמשה רבנו כל כך זך ונקי בנשמה שלו, הוא לא יודע, אין לו שייכות עם היצר הרע, אין לו שייכות עם מידות רעות, עם תאוות רעות. כשעובר לו במחשבה כזה דבר, הוא אמר, אתה יודע מה זה, אתה יודע, הוא אמר לי, אתה יודע מה זה עושה, מה זה עשה למשה רבנו? זה שבר לו את הלב לאלפי אלפים של רסיסים. מה, למה? כי משה רבנו אמר, השם מרחם, תראה איזה, עם מה יש לי שייכות. נכון, מה שאני לא נפלתי בלהיות בלעם, כי הקדוש ברוך הוא שומר עליי, זה חסדים של הקדוש ברוך הוא. משה רבנו ידע מה שכתוב בגמרא, אילולי הקדוש ברוך הוא זרוינו יכולו. משה רבנו אומר, אני, יש לי שייכות עם בלעם, תראה איזה יצרה עובר בתוכי. למה אני לא עושה את מה שבלעם עושה? כי הקדוש ברוך הוא מרחם עליי, הוא עוזר לי לא להיות בלעם. אבל אולי הרחמים של הקדוש ברוך הוא, אני הייתי והכי גרוע בדור הזה. אומר פרי הארץ, ומהידיעה הזאת, מהמחשבה הזאת של משה רבנו, התורה מעידה על משה רבנו, והאיש משה ענב יותר מכל האדם על פני האדמה. הוא קיבל כזאת ענבה. עכשיו יבוא אליו איזה יהודי ויגיד לו, למשה, יודע, כבוד הרב, אתה יודע, יש לי איזה בלבול, יש לי מידות לא טובות, לפעמים גם יש לי תאוות. משה רבנו אומר לו, מה, זה הבעיה שלך? בוא תתחזק, תראה, אני לא נפלתי ממה שיש לי. אני לא נשברתי ממה שיש לי. והוא יכול לחזק אותו, הוא יכול לעודד אותו. הוא יכול להגיד לו, המשה רבנו יכול להגיד בשיא האמיתיות שבלב, זה פרי הארץ אומר, בשיא האמיתיות שבלב, אומר ליהודי הכי גרוע בעולם, אומר לו, תשמע, מה אתה מתייאש? אני הרבה יותר גרוע ממך. אתה יודע, אם הקדוש ברוך הוא ירחם על אחד כמוני, שיש לי בכלל יצרה של בלעם, מה, הוא לא ירחם עליך? אל תתייאש, תתחזק. אומר פרי הארץ, יסוד עצום. הוא אומר, וכל צדיק אמיתי שכלול מנשמות ישראל, הוא אומר, יש לו את היצרה של כל הנשמות שהוא קשור איתם. ואם אין לו את זה, אז הוא צדיק, אבל הוא לא יכול לעזור לעם ישראל. אז אתה צדיק, אתה צדיק מצד עצמך. בסדר, אתה יושב לו מתורה, ברוך השם. אבל לעזור לעם ישראל, לעזור לנשמות ישראל, את חייב להיות לצדיק, אומר פרי הארץ, ללא פעם אחת ולא פעמיים. הוא אומר, אלפים פעמים עובר במחשבתו של הצדיק, כל מה שבלעם עושה במעשה. לא פעם אחת, ככה הוא כותב את זה. אלפים של פעמים עובר במחשבתו. עוד פעם, אז מה עושה? משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, מה אני אעשה? אני האדם הכי גרוע בעולם. אין, מי חושב על כאלה מחשבות? משה, בהתבודדות שלו, הצדיק אומר בהתבודדות שלו, הקדוש ברוך הוא, אני הכי גרוע בעולם.
אומר פרי הארץ יסוד מאוד מאוד גדול בדבר הזה. ובזה שהוא יודע, בזה שהוא יודע שאין הבדל בינו לבין כל יהודי, ויהיה גם הגרוע שבגרועים, אין הבדל, מצד עצמו אין הבדל. אבל אתה לא עושה עבירות, אני לא עושה עבירות, אתה יודע למה אני לא עושה עבירות? כי הקדוש ברוך הוא שומר עליי שאני לא אעשה עבירות. אבל אם הקדוש ברוך הוא לא ישמור עליי, אז אני יודע שאני עכשיו מוצא את עצמי ברחוב, אני מסתובב ברחובות. אומר פה הארץ יסוד עצום ונורא בדבר הזה. וזה לימוד גדול, הוא אומר. ובזה הוא מתחבר באהבה אמיתית עם כל נשמות ישראל. בזה שהוא יודע שהוא לא טוב, הוא לא יותר טוב משום יהודי שבעולם. מכיוון שאפילו שהוא עכשיו עולה להר סיני לקבל את התורה, הוא נמצא במערה, מתגלים לו כל הסודות, הוא כותב את הזוהר הקדוש. אבל הצדיק האמת, אומר פרי הארץ, יודע בנפשו שהוא היה יכול להסתובב ברחובות בדיוק כמו פלוני. הוא פגש את ראובן ברחובות, והוא רואה איך שהוא מסתובב, הלוך משוב ברחובות. אז משה רבנו, הצדיק שהוא בחינת משה, בחינת רבי שמעון בר יוחאי, יודע בנפשו שלולי הרחמים של הקדוש ברוך הוא עכשיו היה מסתובב ברחובות, וראובן היה עכשיו נהיה הצדיק הגדול ביותר. אומר פרי הארץ, וזה היסוד, ככה אומר, וזה היסוד של ההתאחדות של נשמות ישראל ביחד ושל האהבה האמיתית. שאתה יודע, אתה לא במקום שלו, לא בגלל שאתה יותר צדיק ממנו. בגלל שהקדוש ברוך הוא מרחם עליך יותר ממה שהוא רחם עליו. אותו הוא העביר את כל הדברים האלה, אותך הוא לא מעביר את כל הדברים האלה. לפני, לרבי שמעון בר יוחאי, היה רבי גדול מאוד, היה לו רב גדול מאוד. רבי עקיבא. התנא ידוע, רבי עקיבא היה רבו של רבי שמעון בר יוחאי. גם רבי עקיבא היה שורש של כל נשמות ישראל. רבנו הרי הקדוש אומר שהיה בו נשמת משיח בן יוסף, הוא היה בחינת משיח רבי עקיבא, הוא כל התורה שבעל פה, המשנה והגמרה והמדרשים והברייתות והזוהר, הכל זה מרבי עקיבא. וספר את הגמרה שרבי עקיבא באמת היה בעל מידות מאוד טובות, הוא היה אדם מאוד ענב, מאוד צנוע, מאוד ירא שמיים, גם שהוא לא למד תורה, אז החז"ל אומרים שאף על פי כן הוא לא למד תורה ב-40 שנה הראשונות, אבל מידות טובות תמיד היו לרבי עקיבא. אבל הוא מספר את הגמרא במסכת קידושין, בדף פי א', אומרת הגמרא שרבי עקיבא היה מלגלג מעוברי העבירה. מה הכוונה מלגלג מעוברי העבירה? הוא היה מלגלג מאנשים שלא שומרים מספיק על קדושה וצניעות. היה רואה יהודי, לא שומר את העיניים, מסתובב שם עם אולי קצת מדבר, מה שלא צריך, לא מתנהג בצניעות. אז רבי עקיבא היה מבקר אותם, היה מלגלג להם. רש"י כותב, למה היה מלגלג להם? בלשון הזאת אומר רש"י, שהיה סבור רבי עקיבא, אם הם היו רוצים, הם היו יכולים לעמוד בניסיונות האלה. וזה, למה רבי עקיבא חשב את זה? כי רבי עקיבא בטבעו היה אדם מאוד קדוש. לא, הגמרא מספרת כמה סיפורים על הקדושה של רבי עקיבא. אז רבי עקיבא ראה יהודי, שאמרת, לא שומע את העיניים ברחוב, מתנהג לו בצניעות, היה מבקר אותם, היה מסתכל עליהם בביקורת. היה מוכיח אותם, מלגלג עליהם. האמרת, מספר את הגמרא, ויום אחד התחזה לה השטן כאישה יפה, לרבי עקיבא. אומרת הגמרא, רבי עקיבא התחיל לרדוף אחריו, אחריה, יש איך להגדיר את זה. התחיל לרדוף אחרי אותה אישה. אומרת הגמרא, ברחה ממנו האישה הזאת, שזה בעצם השטן. רבי עקיבא רודף אחריה. ראתה האישה הזאת, ראתה עץ דקל, טיפסה לדקל עד למעלה. מה עשה רבי עקיבא? אומרת הגמרא, התחיל לטפס על הדקל. כשהגיע רבי עקיבא לחצי הדקל, התגלה לו השטן ואמר לו, לולי עקיבא אתה, שתורתך הולכת מסוף העולם ועד קצהו, הייתי מכשיל אותך עכשיו בדבר עבירה. ירד, רבי עקיבא ירד מנעץ. ירד מנעץ. השעה, הפעם, את הגמרא הזאת הראה לי לפני הרבה שנים, האדמור מפוריסו. שאל אותי, האדמור מפוריסו, מה רצו מרבי עקיבא? מה זה הסיפור הזה? איזה מין סיפור מוזר זה? הם לוקחים את התנא הגדול, גדול התלמידי חכמים בכל הדורות, ועושים לו כאלה דברים. ואז הוא אמר לי את היסוד הגדול. רבי עקיבא, אתה צריך להיות שורש של עם ישראל. אתה הרב של כל עם ישראל. כל הנשמות תלויות בך ובתורה שלך. יש יהודים שאתה לא מבין אותם. בוא נעשה לך שיעור פרטי. עכשיו אתה תבין כל יהודי ויהודי. כשרבי עקיבא ירד מן הדקל, הוא כבר לא היה מלגלג יותר מעוברי העבירה. ומה הוא ראה? ראה בנפשו שאם הקדוש ברוך הוא לא שומר, אז מה הוא יכול לעשות? הוא יכול לטפס על תקלים. אז יהודי לא רק שלא ישמור על העיניים, אם הקדוש ברוך הוא לא שומר עליו,
הוא יתאפס על בניינים ועל תקלים יהודי. אז זה, אם הקדוש ברוך הוא לא שורר עליו. אז זה, זה היה, זה, זה הנקודה של הצדיק האמיתי. לכן הצדיק האמיתי רואה ביני לבין כל יהודי אין הבדל. זה מה שרבי שמעון בר יוחאי אומר. משפטם של רשעים בגיהנום 12 חודש. החזרת אותנו למערה, אני מבין, אתה צודק. עכשיו הבנתי, הבנתי שהכנסתי קצת לגדלות, הייתי קצת בדמיונות, חשבתי, זהו, אני מלאך, אני שרף, אז בסדר, אז אני רשע, רשע, 12 חודש. הקדוש ברוך הוא אמר לו, השגת כזאת השגה, אתה יכול לצאת מהמערה. עכשיו אתה משיג, שהשגת את ההשגה הזאת, אז אומר על זה פרי הארץ, שהצדיק יודע, שהצדיק יודע את הנקודה הזאת, משיג את הנקודה הזאת, שבינו לבין כל יהודי שבעולם אין הבדל מצד עצמו, אלא רק מצד הרחמים של הקדוש ברוך הוא, אומר פרי הארץ את היסוד הנפלא הזה. הצדיק הזה באמת עולה למדרגות הרוחניות הכי גבוהות, עולה ומשיג את ההשגות הכי הכי גדולות בעולם, אבל עכשיו הוא יכול לרדת ולהבין גם את היהודי הכי נמוך בעולם. זה נקרא בלשון הקבלה, כתוב בעזור הקדוש, זה רבי שמעון בעצמו גילה את זה, יש מידה שנקראת יסוד, בספירות, בעולמות, יש מידה שנקראת יסוד. אומר רבי שמעון בר יוחאי בזוהר הקדוש, היסוד עולה עד הכתר ויורד עד למטה. מי זה היסוד הזה שעולה עד למעלה ויורד עד למטה? זה הצדיק יסוד עולם. זה הצדיק האמת שיכול לעלות להר סיני, לקבל את התורה, להיות במערה, לגלות את הזוהר, את כל הסודות של התורה, אבל אם יד אחרי זה, אם יבוא אליו יהודי, ויגיד לו, כבוד הרב, יש לי בלבולים, יש לי דמיונות, אתה יודע, אני מסיבות וכן הלאה, ויגיד לו, אני איתך ביחד. גם לי יש בלבולים כאלה. איזה, ישר כוח, אני מודה לקדוש ברוך הוא שסובב שאתה הגעת אליי, נוכל להתחזק עכשיו ביחד. הצדיק לא אומר את זה סתם, כי בנפשו הוא יודע שיש לו שייכות באמת עם המקומות האלה. לכן הוא יכול להתאחד עם כל נשמות ישראל ולהציל אותם ולהעלות אותם. אז זה השיג רבי שמעון בר יוחאי בשנה ה-13. אומר על זה רבי נתן דבר, מאוד, דבר נפלא מאוד. אומר, ברגע שהצדיק מגיע לזה, הוא יכול להמתיק את הדינים מעל כל עם ישראל, מעל כל יהודי, ולעלות ולפדות את כל עם ישראל מכל המקומות שלהם. בגלל, בעיקר בגלל הנקודה הזאת שהוא מרגיש את האחדות ואת החיבור עם כל יהודי. כתוב בגמרא במסכת סוכה. הגמרא אומרת שרבי שמעון בר יוחאי אמר, אני יכול לפתור את העולם מן הדין. ממי הייתי? יותם בן עוזיהו ורבי אלעזר הבן שלי, שלושתנו יכולים לפתור את העולם מן הדין, מבריאת העולם ועד הסוף. מה זה לפתור? מה הכוונה לפתור את העולם מן הדין? הכוונה, זה דבר נורא מאוד, שצדיק יכול להגיד כזה דיבור. רבי שמעון בר יוחאי אומר, אני יכול לבטל את כל מידת הדין שיש בעולם. אין צער יותר, אין איסורים, הכל עולה כבר לעולם התיקון, עולה לגן עדן, אני סוגר את הגיהנום, הכל, כל הדינים, כל הצער, כל האיסורים, כולל כל העונשים של העולם הבא, הכל אני סוגר את הכל, נעלתי את הכל, זהו, הכל זה כבר היסטוריה, לא יש שום דבר יותר, מעכשיו כל הנשמות, כל הבריאה עולה לעולם התיקון, כמו שיהיה בגאולה. עוד כמה, זאת השם עוד שעה בערך. אז הכל עולה למקום הזה, רבי שמעון בר יוחאי אומר. אבל השאלה, זה כתוב בגמרא במסכת סוכה. השאלה, רבי שמעון בר יוחאי עשה את זה או לא עשה את זה? עברו מאז 1900 שנה בערך. מאז שרבי שמעון אמר את זה, זה בערך 1900 שנה. הלכה למעשה הוא עשה את זה? אנחנו רואים שהוא לא עשה את זה. כל הצרות וכל האיסורים וכל הגלויות, לא עשה את זה. אז שואל רבי נתן, בליקוטי הלכות הוא שואל שאלה נפלאה מאוד על זה. אומר, רבי שמעון יכול היה לעשות את זה, אבל הלכה למעשה לא עשית את זה. בשביל מה זה כתוב בגמרא? הגמרא לא מספרת לנו סתם סיפורים. רבי שמעון היה יכול לפתור את העולם מן הדין. היה יכול לפתור את העולם מן הדין? בסדר? הגמרא, בדרך כלל הגמרא, זה לא סיפורי צדיקים באלמה. הגמרא בא ללמד אותנו עצות, דברים עמוקים, יסודות. סתם לספר בשבחו של רבי שמעון בר יוחאי שהיה יכול לפתור את העולם מן הדין? הרי אתה לא פתרת את העולם מן הדין. אז בשביל מה כתוב את זה בגמרא? שואל רבי נתן. אומר רבי נתן, יסוד נפלא מאוד בדבר הזה. אומר רבי נתן, למה, מדוע רבי שמעון בר יוחאי באמת לא פתר את העולם מן הדין? אתה יכול, למה לא פתרת את העולם מן הדין? אומר, מכיוון שהצדיק האמיתי יודע שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם בדרך כזאת של ניסיונות, של קשיים,
של איסורים, של הסתרת פנים, כי זה רצונו של הקדוש ברוך הוא. שכל נשמה יהודית תעבור את כל המסלול שלה, ומתוך המקום, מכל המהלכים, וכל מה שעובר על כל אחד ואחד, שיהודי יצעק מהמקום שבו הוא נמצא, יבקש חכמים, יתעורר להתקרב לקדוש ברוך הוא מהמקום שבו הוא נמצא. זה התכלית של כל בריאת העולם. זה בסידורים האשכנזים כתוב בתפילות הימים הנוראים, אבית התהילה מגושי אפר קרוצי חומר. מה זה אבית התהילה? הקדוש ברוך הוא מתאווה לתפילתם של גושי אפר קרוצי חומר. מי זה גושי אפר? אנחנו. שאנחנו נמצאים בתוך ההסתרה, בתוך הניסיונות. אז הקדוש ברוך הוא, זה כתוב שהקדוש ברוך הוא אוהב את עם ישראל, אהבתי אתכם מכל העמים. לקדוש ברוך הוא יש אהבה, אז הוא אוהב אותנו מכל העמים. אבל מזה, מהפסוק הזה, מהמשפט הזה שנמצא בתפילות, אנחנו לומדים שלקדוש ברוך הוא לא רק יש אהבה, מה יש לו עוד דבר אחד? תאווה. אבית התהילה, אתה מתאווה, זה התאווה של הקדוש ברוך הוא. למה הוא מתאווה? לתפילה שבאה מגושי אפר קרוצי חומר. אומר אור החיים הקדוש, אומר, ואין לך, כך אומר אור החיים הקדוש בפרשת שלח לך, אומר אור החיים הקדוש, ואין לקדוש ברוך הוא יותר שמחה ונחת וחשק ורצון מתפילתם של אלה הנשמות שנמצאים בבשר, הכוונה מבני אדם בעולם הזה, שעובר עליהם אין ספור משברים וגלים וצועקים וקוראים ומתפללים אליו מתוך המקום הזה. אור החיים הקדוש אומר, יש צדיקים, הנשמות של הצדיקים בגן עדן גם מתפללות. אדרבה, יש להם תפילות נוראיות שם בגן עדן. כתוב הרבה בספרים הקדושים. אומר אור החיים הקדוש, ועם כל המעלה של תפילות הצדיקים בגן עדן, אין לקדוש ברוך הוא שמחה ונחת רוח, כמו התפילות שבאות מהאדם פה בעולם הזה. שעובר עליו משברים, והקדוש ברוך הוא בעצמו כל רגע מעביר אותו עוד משבר ועוד הסתרה. עכשיו בכלל, לפני הגאולה, האדם לא יודע כל שנייה מה הולך להתחדש עליו. וכל שנייה איזה ניסיון. התשוקה של הקדוש ברוך הוא, זה אור החיים הקדוש אומר, התשוקה, השמחה של הקדוש ברוך הוא, זה אבית התהילה מגושי אפר קרוצי חומר. ממי שנמצא פה בהסתרה וצועק אל הקדוש ברוך הוא. אומר רבי נתן, שרבי שמעון בר יוחאי ידע שזה הרצון של הקדוש ברוך הוא. אז מה הוא יבטל לו את הרצון? אומר, אני מבטל את כל הרצון של הקדוש ברוך הוא בבריאת העולם, שכל נשמה יהודית תעבור את כל המסלול הזה, אני אפתור את העולם מן הדין, ביטלתי את ההנהגה הזאת, ביטלתי את המציאות הזאת. איך אני יכול לעשות את זה? והקדוש ברוך הוא רוצה. הוא רוצה את ההסתרה הזאת. מתי שיגמר כל המסלולים שכל נשמה יהודית, עוד 55 דקות, צריכה לעבור, אז הקדוש ברוך הוא יגאל את העולם. הוא יבטל כבר את מידת הדין. הקדוש ברוך הוא יבטל את מידת הדין. אז אומר רבי נתן, זה מה שרבי שמעון בר יוחאי יודע. שהקדוש ברוך הוא רוצה את ההתערות הדלטטה, את ההתעוררות שבאה מצידנו. אומר רבי נתן, לכן הגמרא גילתה לנו, תדע לך, רבי שמעון יכול לפתור את העולם מן הדין. למה הוא לא פתר? כי צריך התעוררות. אומר רבי נתן, לכן אם אנחנו נוסעים לרבי שמעון, בפרט בלג בעומר, שזה תרחה וזה קשה, וזה דרך לעשות את כל הדרך, אנחנו נוסעים לרבי שמעון. עשינו, ובאים אל רבי שמעון בר יוחאי, אומרים שם תיקון הכללי, תהילים, חוזרים בתשובה, מבקשים שהקדוש ברוך הוא יעזור לנו, שהצדיק יעזור לנו. אומר רבי נתן, בזה אתה קיימת את ההתעוררות מלמטה. עכשיו אתה מקיים את זה. אומר רבי נתן, לכן הגמרא אמרה לך, תדע לך, רבי שמעון בר יוחאי יכול לפתור את כל העולם כולו מן הדין. צריך את ההתעוררות, שאתה בא אליו, הוא יפתור אותך מן הדין. כי אתה קיימת את ההתעוררות. אז אנחנו נוסעים לרבי שמעון, שרבי שמעון בר יוחאי פותר אותנו מן הדין. הוא פודה את כל הנשמות. רבי שמעון בר יוחאי, זה גמרא מפורשת, שאומרת, כל העולם אני יכול לפתור מן הדין. כל שכן, שיהודי בא אליו עכשיו, בהתעוררות ועושה תשובה ואומר תהילים ותיקון הכללי, הצדיק האמת פודה אותנו. זה הפדיון של כל נשמות ישראל. וכשבאים לצדיק, אז הצדיק הופך את תכלית הירידה לתכלית העלייה. מה הכוונה? יש, לראות את זה, יש רבנו הארי הקדוש מאוד מאוד מעריך בכל יום ויום בספירת העומר, איזה תיקון נמשך בספירת העומר. ספירת העומר, מצד, בספרי המקובלים כתוב שזה מימים קדושים ונוראים מאוד הימים האלה. זה התיקונים, מהתיקונים הכי גדולים שנמשכים במשך השנה, זה הימים של ספירת העומר. אומר רבנו הארי הקדוש, ויש ימים בספירת העומר שהם ימים של ירידה וקטנות גדולה מאוד. והצדיקים היו מפחדים בימים האלה, היו מתחזקים מאוד בתורה, בתפילה בימים האלה.
איזה ימים אלה? כל שבוע אנחנו סופרים שבע שבועות. כל יום חמישי בכל שבוע, זה ידוע בכתבי רבנו ארי, זה ימים של תיקונים גדולים מאוד. למה? כי בימים אלה יש בחינה של ירידה ואנחנו צריכים לתקן בחינות של ירידות. כל יום חמישי בשבוע של ספירת העומר. השנה זה יצא יום חמישי בשבוע גם. כי התחילו את העומר, לספור את העומר מיום ראשון, אז לכן זה יצא כל יום חמישי בספירת העומר. זה נקרא ימי ההוד. הימים, ככה זה בלשון הקבלה, ימי ההוד, זה ימים מאוד מאוד של תיקונים גדולים מאוד. היו צדיקים שהיו ממש מזהירים על ימי ההוד. לא לצאת הרבה מהבית, להתחזק מאוד, לעשות תשובה בימים האלה. אומר רבנו אריה הקדוש, ויש לנו, כל שבוע יש לנו יום אחד שהוא נקרא יום ההוד. היום החמישי בכל שבוע של ספירת העומר. מה היום הכי הכי קשה של כל ספירת העומר? ההוד שבהוד. זה נקרא היום החמישי בשבוע החמישי. זה נקרא ההוד שבהוד. זה הקטנות שבקטנות. אומר רבנו אריה הקדוש, ביום הזה זה היה יום של תיקונים עצומים ונוראים לעם ישראל. היינו צריכים לרדת לקטנויות עצומות. מתי זה יצא עוד שבעוד? ל"ג בעומר. מה עשה רבי שמעון בר יוחאי? רבי שמעון בר יוחאי לקח את שיא הקטנות ושיא הירידה והפך אותה לשיא העלייה. על זה רבנו אמר, מתכלית הירידה לתכלית העלייה. דווקא היום של הקטנות הכי גדולה, הוא העלה אותה למקום הכי גבוה. אומר על זה רבי נתן מליקוטי הלכות, שזה כל העניין של הצדיק. להפוך כל ירידה וקטנות לשיא העלייה. לכן, אם יהודי ירד עד מינוס 100, תיסע לרבי שמעון, הוא יעלה אותך לפלוס 100. ואם אתה מכיר, יש לך איזה חבר שאתה יודע שהוא ירד למינוס 1,000, אז תשלח אותו עוד יותר מהר ממך. תגיד לו, רבי שמעון הולך לעלות אותך לפלוס 1,000, אל תשכח אותי. אם אתה רק ירדת למינוס 100, אבל יש לך חבר שירד למינוס 1,000, תגיד לו, אל תשכח אותי אצל רבי שמעון. תזכור שאנחנו חברים טובים, לא עזבתי אותך שהיית במינוס 1,000. אתה זוכר מה עבר עליך? אז תתחבר איתו ביחד. תהיה איתו ביחד עכשיו. זה נקרא להפוך את תכלית הקטנות והעלייה, הירידה, לתכלית העלייה. זה ממש ונהפוך הוא. אצל רבי שמעון בר יוחאי ואצל הצדיק האמיתי זה ונהפוך הוא. הוא הופך את כל הירידות. אז זה הסוד של ל"ג בעומר. הסוד של ל"ג בעומר זה להפוך את כל הירידות לעליות עצומות ונוראיות. לכן הצדיקים היו אומרים שהיום הזה זה יום שמסוגל מאוד מאוד להמתיק גזרות ודינים מעל עם ישראל. אני זוכר לפני בערך 13 או 14 שנה, והיה תקופה מאוד קשה, היה הרבה מתח של מלחמות וצרות היה, וכל הצדיקים דיברו על זה, דיברו דברים מאוד קשים, מה הולך להיות. אני זוכר, אז נסענו למירון, מיד אחרי מירון שמעתי שיחה מהרב ברלנד שליטה, שאמר, הכל התבטל, ככה אמר, רבי שמעון בר יוחאי ביטל את כל הגזרות מעל עם ישראל באותה שנה. באמת אחר כך הכל התהפך לטובה. אז צריך לדעת שזה הכוח של רבי שמעון בר יוחאי. אז גם לפדות אותנו, כל אחד מאיתנו באופן אישי. כל אחד שיש לו, אז לבוא לרבי שמעון בר יוחאי, להגיד לרבי שמעון בר יוחאי, דרך אגב, אפשר להגיד לרבי שמעון בר יוחאי חידושי תורה. שמעתם כזה חידוש? להגיד לרבי שמעון בר יוחאי בעצמו חידושי תורה. הוא גילה את כל החידושים בעולם. אפשר לחדש לו חידוש לרבי שמעון. הוא ישמח מהחידוש הזה. אז מישהו אמר לי, תגיד, אז איזה חידוש אני אגיד לרבי שמעון בר יוחאי? אמרתי לו, אני אגיד לך איזה חידוש. תגיד לו חידוש של הבן איש חי. אמרתי לו, הבן איש חי כותב שהצדיק, הזכרנו את זה בעבר, שפעם היה מעשה עם רבי יוחנן, הוא היה גדול המוראי ארץ ישראל. אז רבי יוחנן הביא את אלישע בן נבויה בגלגול העולם הזה, כך כותב הבן איש חי, ואמר רבי יוחנן, אני רוצה לראות מי זה מהסיטרא אחא שיעיז להתקרב לאלישע בן נבויה שהוא יבוא בגלגול. למה? אומר הבן איש חי, רבי יוחנן אמר, אני אביא את אלישע בן נבויה בגלגול. כשהוא יהיה פה בעולם הזה בגלגול, הוא בסכנה שהיצר רע יחטיא אותו. אומר הבן איש חי, אמר רבי יוחנן, אני אתעבר בו ואני רוצה לראות מי מהסיטרא אחא יעיז להתקרב אליו כשאני מעובר בו. ככה זה פירוש שהבן איש חי כותב על המעשה בגמרא. צריך לבוא לספר את זה לרבי שמעון. תגיד לו, רבי שמעון, אתה יודע, הבן איש חי כותב שרבי יוחנן התעבר באלישע בן נבויה והזהיר את כל כוחות הסיטרא אחא לא להתקרב אליו. אנחנו מבקשים לך, רבי שמעון, תראה איזה חידוש יפה הבן איש חי כתב. אנחנו מבקשים לך שאתה תקיים את זה הלכה למעשה. תתעבר בנו ותגיד לסיטרא אחא, אוי ואבוי לכם אם אתם מתקרבים ליהודי הזה, אני נמצא פה. אתה יכול את כל זה, הצדיק יכול את כל זה לעשות.
הוא רק שולח ניצוץ אור אחד לנשמה שלנו, אז היצע הרע אין לו רשות להתקרב. הם מפחדים מאוד מרבי שמעון בר יוחאי. זה אף אחד. הזוהר מספר שיום אחד רבי שמעון ראה שאחד מהתלמידים שלו, רבי יצחק, הוא זה שקבור לידו, כשנכנסים לרבי שמעון, יש שם מצד ימין, איפה שיש את הקשת, מצד ימין יש שם את הציון של רבי יצחק, הוא היה תלמיד של רבי שמעון. אבל הזוהר מספר שיום אחד רבי שמעון בר יוחאי ראה את רבי יצחק, מה הוא ראה? שמישהו מלווה אותו. את מי הוא ראה? את מלאך המוות, מלווה את רבי יצחק. רבי שמעון בר יוחאי אמר לה, מלאך המוות, מה זה? אמר לו, באתי לקחת אותו. אמר לו, לא, מחילה, אין פה שאלה, אתה לא לוקח אותו, הוא תלמיד שלי. אין, אתה לא לוקח אותו. עכשיו אני צריך ללמוד איתו תורה. הוא לא, אין זמן עכשיו, זה לא, אין לו פנאי עכשיו ללכת איתך. הוא נשאר פה. אמר לו, מלאך המוות, שלחו אותי. אמר, לך תגיד שרבי שמעון בר יוחאי אמר לו, שהוא לא נותן לך אותו. יכניס את רבי יצחק הביתה ואמר לו, אל תצא מהבית, ואמר לו, מלאך המוות, אין לך רשות, אני לא מרשה לך להיכנס אליי הביתה. ככה זה אומר, אמר לו, אתה לא ייכנס אליי הביתה. מלאך המוות הלך לברר, מה קורה פה? מה עושים במקרה כזה? הוא לא יודע, הוא הולך לעשות שליחות, שלחו אותו. אמרו לו, מה, למה אתה לא עשית את השליחות שלך? אומר, רבי שמעון לא נותן לי. אם רבי שמעון לא נותן לך, מה אני אעשה? אומר הקדוש ברוך הוא, מה אני יכול לעשות? הצדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא חייב לקיים את זה. אומר הזוהר הקדוש, רבי שמעון בר יוחאי אמר לקדוש ברוך הוא, אני פה תלמיד כזה נאמן, הוא איתי, אני אבקש ממך, ככה אומר הזוהר הקדוש, אני אבקש לך, רבי יצחק לא הולך לפניי. ביום שאני אפטר מן העולם, שעה אחת או שעתיים לפני זה תיקח אותו. אבל לא, עד אז לא תיקח אותו. אז אומר הזוהר, למה הוא אמר שילך קצת לפניו, שעה שעתיים? רבי שמעון בר יוחאי אמר, אתה שירת אותי כל כך נאמנות בעולם הזה, אז אני אבקש ממך, אני יודע שאני אבוא למעלה, יש שם שיעור מאוד גדול, אני הולך למסור שיעור, כי כשצדיק עולה למעלה, דבר ראשון הוא מוסר שיעור תורה. וכל הצדיקים בגן עדן באים לשמוע את השיעור תורה שלו. זה גם כתוב בזוהר הקדוש. רבי שמעון בר יוחאי אמר, הרי כל הצדיקים יבואו לשמוע ממני חידושי תורה, סודות התורה. אז יצטרכו לארגן את זה שם. סדר את הספסלים, את הכיסאות. אז אמר רבי שמעון בר יוחאי, אני רוצה שרבי יצחק יסדר את השיעור תורה שאני הולך למסור בגן עדן. תשאיר אותו פה עד שעתיים לפני שאני הולך, שאני צריך לעזוב את העולם, אז שרבי יצחק ילך, יסדר את זה, ואז ניפגש שם בשיעור הזה. למעלה. ככה זה כתוב בזוהר הקדוש. אז זה נורא מאוד, מה הכוח של הצדיק? הצדיק אומר למלאך המוות, אתה לא לוקח אותו עכשיו, אני לא מרשה לך להיכנס אליי הביתה. אז מה אנחנו צריכים? רק לבקש בקשה. בשביל זה אנחנו נוסעים לרבנו, בשביל זה אנחנו נוסעים לרבי שמעון. רק להגיד לה, צריך לספר לרבי שמעון, לבוא מחר, ולספר לרבי שמעון, להגיד לו, רבי שמעון, אתה באמת, אתה יודע את הכל, אני יודע, אבל אני מאמין שעד כמה מה שקורה ממש בעולם הזה, מסתמת שלא הכל מספרים לך שמה. בכל אופן, אין לך זמן, אלא תעשו. ספר לו, אתה יודע איזה סטרה אחרא יש בעולם הזה, איזה יצרים, איזה תאוות, איזה שיגונות. ספר לו קצת על האתרים, על האינטרנט, על כל מה שהולך פה. לספר את זה לרבי שמעון, ולהגיד לרבי שמעון בר יוחאי, רבי שמעון בר יוחאי, תתאבר בי, ואתה תדאג שכל אחד מכוחות הסטרה אחרא שרוצה להתקרב אליי, תזהיר אותו. תגיד, תזהיר אותם שלא יעזו להתקרב. אז זה בקשה שוודאי, בוודאי מתקבלת הבקשה הזאת. אז הגמרא ממשיכה את הסיפור של רבי שמעון ורבי אלעזר. אומרת הגמרא, אבל רבי אלעזר עדיין היה שורף את העולם. הוא עוד לא הגיע ליוד ג' מידות של רחמים. אומר רבנו הרי הקדוש, מדוע רבי אלעזר לא הגיע ליוד ג' מידות של רחמים? אומר רבנו הרי, מכיוון שלהגיע ליוד ג' מידות של רחמים, גם צריך כמובן, אדם צריך להיות קשור עם הצדיקים, וללמוד תורה, ולהתפלל, ולהיות צדיק מצד עצמו. אבל צריך עוד דבר, גם הגיל עוזר לדבר הזה. זה לא רק העבודה של האדם, גם הגיל עוזר. ככל שאדם יותר מבוגר, הוא יכול להגיע יותר ליוד ג' מידות של רחמים. הגיל עוזר לו, כמובן שהגיל לא יעזור אם האדם לא עובד את הקדוש ברוך הוא. אבל אם האדם עובד, אז הגיל עוזר. מה הסימן לדבר? אומרים תלמידי רבנו הרי הקדוש, שזה כתוב בעץ חיים, רק הם מעריכים את זה, אומרים תלמידי רבנו הרי, סימן לדבר זקן לבן. יש כאלה שהיום סובים את השערות, סובים את הזקן, שיש אחור, הפוך.
אין עניין לצבוע בלבן, כי זה לא אמיתי. אבל כשאדם יש לו זקן לבן, הוא צריך לעשות זה, עושה דעת הודיה לקדוש ברוך הוא, הדבר הזה. למה? אומר רבי נהרי קדוש, סימן שמתחיל להעיר בך, י' ג' מידות של רחמים. זה הסימן, כך זה כתוב בעץ חיים. יש אחד מתלמידי, אחד מגדולי המקובלים, קראו לו רבי יעקב ניניו, הוא כתב ספר שנקרא אמת ליעקב. והוא מביא שם שאלה, שאלו אותו שאלות. אומר רבי יעקב ניניו, שלחו לו כזאת שאלה. בחור בן 28 כותב לרבי יעקב כזאת שאלה. אומר לו, אני בן 28, הזקן שלי התחיל להיות לבן. האם זה סימן שהתחיל להעיר בי באמת ה-י' ג' מידות של רחמים? כי אני צעיר, אני בן 28. אז מצד הגיל, עוד לא הגיע הזמן, אבל מצד הזקן, והזקן יהיה לבן. אז האמת ליעקב מתפלפל מאוד בכל השאלה הזאת, מעריך בזה, מביא ראיות וקושיות ותירוצים, מסקנה שלו הלכה למעשה, אומר לו, אם הזקן שלך הפך להיות לבן, סימן שהתחלת לקבל להערה מה-י' ג' מידות של רחמים. לכן אדם שרואה שהזקה שלו התחיל להיות לבן, צריך להתחיל לעשות, לרקוד, לשמוח מרוב איזה. אתה מתחיל לעלות ל-י' ג' מידות של רחמים. אז זה, לכן רבי אלעזר, יותר קשה לו להגיע למקום הזה. לכן אומרת הגמרא, אפילו אחרי 13 שנה, רבי שמעון מרפא, אבל רבי אלעזר עדיין שורף. עד מעשה שהיה, עד שקרה איזה מעשה, ובמעשה הזה גם רבי אלעזר הפסיק לשרוף את העולם. מספרת הגמרא שיום אחד לפני כניסת שבת חזו ארוס סבא דעה ונקית רי מדני עשה וראית בין השמשות. נתרגם את זה, זה בארמית. חזו, ראו את ארוס סבא, את האדם מבוגר שרץ עם שתי אגודות הדסים ביד לפני כניסת שבת. שאלו אותו רבי שמעון ורבי אלעזר, למה לך? למה אתה צריך את ההדסים האלה? אמר להם הסבא, לברך עליהם, לברך, הדסים, לברך בשבת. אמרו לו, בסדר, למה שתיים? בשביל מה אתה צריך שתי אגודות הדסים? אמר להם, אחד כנגד זכור, אחד כנגד שמור. לכן אני לוקח שתי אגודות הדסים. אמר רבי שמעון לרבי אלעזר, אמר לו, ראה כמה חביבות מצוות על ישראל. ויתיב דעתה יודע רבי אלעזר. התיישבה דעתו של רבי אלעזר. רבי אלעזר הפסיק לשרוף את העולם. לכאורה צריך להבין, הם ראו סבא רץ עם שתי אגודות הדסים ביד, אז על זה, זה כל כך גדול, זה מצווה כל כך גדולה שעל זה, על זה רבי אלעזר ורבי שמעון, רבי של רבי שמעון התיישבה דעתו. דבר נוסף, שלומדים גמרא צריך לדייק כל מילה. שהגמרא אומרת, חזו ראו סבא. מי זה ראו סבא? אם אמרו את המילה ההוא, זה סימן שזה סבא ידוע. מדובר פה באיזה בן אדם ידוע. אם זה סתם בן אדם זקן, היה כתוב, חזו סבא. ראו אדם זקן. אבל אם אומרים, ראו את ההוא סבא, אז ההוא סבא זה אדם ידוע. השאלה הזאת, היא באמת שואלים אותה, הראשונים שואלים את השאלה הזאת. מי זה ההוא סבא? בגמרא, בכל השס, 22 מקומות מופיע ההוא סבא. ההוא סבא בא ומלמד, תנאים והמוראים, הוא בא ללמד, או במקרים מסוימים תנאים, במקרים מסוימים המוראים, בא ומלמד אותם תורה, חידושי תורה גדולים, הוא אומר להם, ההוא סבא. לכן שואלים הראשונים, מי זה ההוא סבא? יש במסכת חולין, בדף וב, אומרים התוספות שם, ההוא סבא, יש אומרים שזה אליהו הנביא. והתוספות אומרים שבמקום מסוים, משמע שזה לא, נשאר בספק, זה נשאר בסימן שאלה. לפי פירוש אחד זה אליהו הנביא, אבל עדיין זה נשאר בסימן שאלה מי זה ההוא סבא. אבל רואים שיש פה איזה סבא שהוא אדם מאוד מאוד גדול, בא ללמד תורה, את התנאים ואת המוראים. ובאמת הסבא הזה הוא לא מופיע רק בשס, הוא מופיע גם בזוהר הקדוש. גם בזוהר הקדוש כתוב מוזכר ההוא סבא, מוזכר הרבה פעמים בזוהר הקדוש. יש פרשה באזור הקדוש, זה נקרא פרשת משפטים, זוהר פרשת משפטים, ושם הזוהר מתחיל, מתחיל רבי שמעון בר יוחאי ותלמידיו, רבי שמעון התחיל ללמד אותם את כל סודות הגלגול. זה מהסודות הגדולים ביותר, את כל הגלגולים, מה שכל יהודי, כל נשמה צריכה לעבור, שם הוא מתחיל ללמד אותם. איך שהוא התחיל ללמד אותם, כתוב בזוהר הקדוש פרשת משפטים, נחית לגביו ההוא סבא. מה זה נחית לגביו? ירד אליהם ההוא סבא. אמר לו הסבא,
שאל את רבי שמעון בר יוחאי שאלה, בסוד הגלגול, הוא שאל אותו שאלה. אמר לו רבי שמעון בר יוחאי, אני מתפלא עליך שאתה אדם כזה גדול, אתה שואל אותי כזאת שאלה? אמר לו, הסבא, לא, רבי שמעון, לא הבנת. לא הבנת מה שאלתי אותך. ואז הוא התחיל להסביר לו מה הוא שאל אותו. והוא סבא גילה לרבי שמעון ולתלמידיו את כל סודות הגלגול. זה נקרא סבא דמשפטים. סבא דמשפטים, והוא סבא שבא ללמד את רבי שמעון בר יוחאי את כל סודות הגלגול. שואלים מפרשי הזוהר, מי זה הסבא הזה שבא ללמד אותם? אומרים מפרשי הזוהר, שהסבא הזה זה נשמה של איש זקן וקדוש מגן עדן, שבא ללמד את רבי שמעון וחבריו, הוא בא ללמד אותם סודות התורה. לכן זה מופיע בהרבה מקומות בזוהר הקדוש. אבל מי זה? זה נשמה מגן עדן. אבל מי זה הנשמה הזאת מגן עדן? אנחנו לא יודעים מי זה הנשמה. כי גם המפרשים של הזוהר לא יודעים מי זה הנשמה הזאת, הם לא אומרים. רק הם אומרים שזה נשמה של איש זקן מגן עדן שבא ללמד את רבי שמעון סודות התורה. אז באמת אף אחד ממפרשי הזוהר לא אמר לנו מי זה. אבל יש מישהו שכן אמר לנו מי זה, רבנו. בספר חיי מוהר"ן, רבנו אומר, אני סבא דסבין. מה זה אני סבא דסבין? הרמח"ל אומר, הלשון, צריך להבין למה, אבל הרמח"ל כותב שהלשון ההוא סבא, הכוונה סבא דסבין. הרמח"ל כותב. אז הרבנו אומר, זה אני הסבא הזה. אתם לא ידעתם את זה, אף אחד לא ידע. רק אני יודע שאני הסבא הזה. מה הכוונה אני הסבא הזה? פה רבנו גילה לנו לא טפח, גילה לנו כחוט השערה, והסתיר אלפים אלפים של דברים. אבל רבנו מגלה לנו, כל מי שאתם שמעתם, הסבא שהיה בא מלמד את רבי שמעון בר יוחאי, ותלמידיו וחבריו סודות התורה, זה אני בעצמי. לפי זה, עכשיו, נראה את הגמרא, זה כבר פירוש אחר לגמרי בגמרא. שהגמרא אומרת, חזור ההוא סבא, שרץ לפני כניסת שבת, רבי שמעון ורבי אלעזר, לשתי אגודות הדסים בידיים, לפי זה, מי זה הסבא הזה? הם ראו את רבנו, ראו את נשמת רבנו, רצה. מה זה לפני כניסת שבת? לפני האלף השביעית. שהיא רצה עם שתי אגודות הדסים, שהזוהר אומר שסוד ההדסים זה סוד הנשמות של משיח בן יוסף ומשיח בן דוד. אז ראו את רבנו רץ עם שתי אגודות הדסים, עם הנשמות, עם הערת הנשמות של משיח בן יוסף, משיח בן דוד, להכניס ריח טוב של הנשמות האלה בעם ישראל. לכן רבנו אומר, בקרבת מקום שאומר, אני סבא דסבין, רבנו אומר, ואני כלול ממשיח בן יוסף ומשיח בן דוד. שהצדיק כלול מתרי משיחים. יש צדיק שכלול מתרי משיחים. רבנו גם אמר את זה על עצמו. עכשיו, כשרבי אלעזר ראה את זה, התיישבה דעתו של רבי אלעזר. מדוע התיישבה דעתו של רבי אלעזר? מכיוון שקודם לכן, רבי שמעון ורבי אלעזר, כל מה שכתוב, שהם נכנסו למערה וגילו את כל סודות התורה, זה הכל היה להכין לעם ישראל את הדרך של הגאולה. לכן שנכתב הזוהר, אמר רבי שמעון בר יוחאי, בהאי חיבור האיפקון מגלותה. שהרמח"ל כותב שרבי שמעון בר יוחאי אמר, אני מגלה את כל סודות התורה, כי זה יעזור לעם ישראל לצאת מהגלות. כשלומדים את סודות התורה, אז הנשמות יוצאות מהגלות. אז זה רבי שמעון ורבי אלעזר, בשביל זה נכנסו למערה לגלות את כל הסודות האלה. רבי אלעזר הוא בחור צעיר. עדיין הזקן שלו, כמו שאמרנו קודם, עדיין הזקן שחור. אז הוא רוצה כבר, הוא בוער בתוכו העניין לגאול את העולם. אבל מה הוא ראה? הוא ראה, נכון, אמת לאמיתה שרבי שמעון ורבי אלעזר התחילו את זה. הם התחילו את כל דרך הגאולה. אבל צריך לחכות שיהיה בעולם נחל נובע מקור חוכמה. שיהיה בעולם את הנחל נובע מקור חוכמה, ואז בחיבור של עיר בקדיש מנשמעיה נחית, זה פסוק בספר דניאל שרבנו גילה, שזה הפסוק של רבי שמעון, כי עיר בקדיש מנשמעיה נחית, הראשי תיבות זה שמעון, אז זה הפסוק של רבי שמעון, שעיר בקדיש מנשמעיה נחית רבי שמעון, מתחבר ביחד עם נחל נובע מקור חוכמה, וזה תבוא הגאולה לעולם. לחבר את שתי הקצוות. אומר רבנו, מדוע צריך את שתי הבחינות? מכיוון שרבי שמעון, מדוע רבי שמעון נקרא עיר וקדיש מנשמעיה נחית? מה זה עיר וקדיש? זה תרגום מלאך קדוש שיורד מן השמיים. רבי שמעון הוא בחינת מלאך קדוש שיורד מן השמיים. מה הכוונה? מה עומק הדברים? רבי שמעון היה הראשון, הצדיק הראשון שהתירו לו משמיים לגלות, להוריד את כל הסודות של התורה לעולם הזה. זה נקרא מלאך קדוש שירד מן השמיים. הכוונה אור גדול של סודות התורה שהתחילו לרדת מן השמיים. אבל הם התחילו להתגלות בעולם.
אבל זה עדיין לא הגאולה. מתי תהיה הגאולה? שיהיה בעולם נחל נובע מקור חוכמה. מה זה נחל נובע מקור חוכמה? הנחל נובע מהתאומות. זה מים חיים בתאומות. אמר רבנו, רבי שמעון מתחיל להוריד את האור. אני מוריד את האור לתאומות. לכל הנשמות שנופלים, לכל העשרה קטרין דה מסבותה, אני ממשיך עכשיו את האור של רבי שמעון, שכל הסודות של התורה, אני ממשיך את זה למקומות האלה, ובחיבור של רבי שמעון ורבנו ביחד, אנחנו נגאל את העולם. פה תהיה הגאולה, בחיבור של שתיהם. זה ראה את זה, זה מה שרבי אלעזר ראה. כשרבי אלעזר ראה את הנקודה הזאת, את הדבר הזה, אז אמר, אז התיישבה דעתו של רבי אלעזר. הוא הבין שצריך לחכות, אנחנו באמת פעלנו את הפעולה שלנו, התחלנו להאיר את האור הזה בעולם, עכשיו צריך להתחבר, לחכות שיהיה בעולם נחל נובע מקור חוכמה, שיאיר את הריח הטוב של המשיחין בעולם. אז ביחד, באמת, באמת יהיה הגאולה לעולם. קצת, כמה שיש לנו זמן, קצת צריך להבין פה, את נגיד את זה בקצרה, ובעזרת השם, עוד חזון למועד, נאריך בזה קצת, יותר, אבל להבין מה הכוונה להאיר את אור המשיחין בעולם. מה זה, למה תיקון והגאולה תלויה דווקא בדבר הזה. ובאמת, אמנו אומר, יש בזה נקודה מאוד מאוד עמוקה. מסתתר בדבר הזה ליסוד מאוד מאוד עמוק. שלגלות את התורה ולעזור לעם ישראל לצאת מהגלות האחרונה, זה על ידי הבחינה הזאת, להאיר את התרי משיחין בעולם. מדוע? מכיוון שלכל משיח יש דרך שלמה בעבודת השם. וכל משיח מאיר נקודה, מאיר אור מיוחד בעולם. ואנחנו, כדי שאנחנו נוכל לעמוד על הרגליים ולתקן את כל מה שאנחנו צריכים לתקן, אנחנו צריכים את ההערה של השתי משיחים. גם של משיח בן יוסף וגם של משיח בן דוד. נגיד את זה בקצרה ועוד, בעזרת השם קצת נרחיב בזה, שיש שתי בחינות שהן יסודיות מאוד בעבודת השם, והמשיחים, נשמות המשיחים, הם יראים לנו את הבחינות האלה. יש בחינה שנקראת מסירות נפש. מה זה מסירות נפש? מסירות נפש זה שלכל אדם יש ניסיונות, בין הטוב ובין הרע. ויש מצבים שבאמת העבודה שלנו זה לעשות, למסור את הנפש, לבחור בטוב ולהתרחק מהרע. איזה אדם יש לו ניסיונות עם כעס, אז הוא צריך לעשות כל מה שביכולתו להתגבר על הכעס. אדם יש לו ניסיונות של שמירת עיניים, לעשות את כל מה שביכולתו לשמור את העיניים. הנקודה של המסירות נפש זה נקודה קשה. כי זה קשה, יש לנו יצרה, צריך להילחם כנגדו, להילחם כנגד היצרה. המלחמה כנגד היצרה, זה נקרא הערת משיח בן יוסף. זה יוסף הצדיק הכניס את זה לכל הדורות, את המסירות נפש. זה לא היה צדיק שמסר את הנפש כמו יוסף. אז יוסף זה הנקודה של המסירות נפש. זה כתוב במדרש רבה, שכל נשמות ישראל מקבלים את הכוח למסור את הנפש כנגד היצרה מיוסף הצדיק. אבל זה מצב אחד, אבל לפעמים המצבים שבהם אנחנו נמצאים זה עכשיו לא מצבים של מסירות נפש, לפעמים המצבים שאנחנו מקבלים זה מצבים שאנחנו צריכים להסכים עם מה שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. יש הנהגה, לפעמים האדם צריך להתבטל, זה יקרה להיכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא. יש מצבים כאלה, יש מצבים כאלה. להיכנע להנהגה של הקדוש ברוך הוא זה מאוד מאוד קשה, בפרט במקום שזה לא נעים לנו. מישהו סיפר לי לפני כמה ימים, באמת מצב מאוד מאוד לא, באמת מצב מאוד לא נעים. הוא סיפר לי שיש להם, לא עלינו ולא על אף ישראל, ילד פגוע, הוא נולד נכה, מטפלים בו בקושי, במסירות נפש עצומה. אז הוא אמר, לטפל בילד, אנחנו מטפלים. זה הנקודה של יוסף, לטפל בו זה המסירות נפש. זה ממש לא פשוט, מה שהם צריכים, זה כמו להחזיק חדר מרפאה בבית. אז הוא אומר, אנחנו מוסרים את הנפש, מטפלים בילד, זה טיפול יום ולילה. זה נקודת יוסף, זה נקודת המסירות נפש. אבל הוא אמר לי דבר מעניין, הוא אומר, ואתה יודע כמה פעמים אני מתעורר באמצע הלילה, ואני שואל את הקדוש ברוך הוא את השאלה, למה? למה נתת לי כזה דבר? מה היה, למה נתת לי ילד כזה? למה אני צריך ילד שלא יכול ללכת, לא יכול לתפקד, אני צריך לטפל בכזה תיקון? אמר לי, אני מרגיש לפעמים שאני כועס על הקדוש ברוך הוא. למה עשית לי את הדבר הזה? זה נקרא נקודת משיח בן דוד. הנקודה של משיח בן דוד זה להסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. כל אחד מאיתנו עובר במשך החיים את שני המצבים האלה.
לפעמים יש דברים מסוימים שבאמת נקודת האמת זה תמסור את הנפש. אבל לפעמים יש מצבים בחיים שנקודת האמת זה להסכים עם מה שהקדוש ברוך הוא עושה בעולם. להסכים עם ההנהגה שלו. לדעת, אף על פי שאני הייתי מסדר קצת אחרת את הדברים, אבל כנראה סברה אומרת שהקדוש ברוך הוא כנראה קצת יודע יותר טוב ממני. כנראה שיש לו תוכניות קצת אחרות והוא יודע יותר טוב ממני. זה, בנקודה הזאת, יש ניסיון גדול מאוד לאדם. הניסיון להסכים עם ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. היום כל אחד היה משנה את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. זה לא שכל אחד ישוב, רק אצלו זה קיים. היה אמר לי, השבוע, אתמול, פרש לי יהודי, אחד מתלמידי החכמים הגדולים בירושלים. אז הוא אמר לי ככה, הוא אמר לי, אין משפחה אחת היום שלא היו משנים שם את כל המהלך. זה כל אחד היה. מחליפים קצת ילדים, מחליפים קצת אישה, מחליפים קצת הפרנסה, את הבית, אבל אף אחד לא היה משאיר את זה כפי שזה. כל אחד חושב שהקדוש ברוך הוא כל יכול, ולא ייבצר ממנו כלום, הכל הכל לטובה. אבל פה יש פה איזה, כחוט השערה פספוס בדבר הזה. אז זה נקרא, זה הערת משיח בן דוד. לקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, זה האור של דוד המלך. דוד המלך, כל החיים שלו היו קושיות. כל החיים שלו. אז זהו הקדוש אומר, זה רבי שמעון גילה עליו, שרבי שמעון, דוד המלך נקרא סוד העורב, העורב של נוח. ושלח את העורב, אומר הזוהר הקדוש, העורב, דע דוד המלך, זה דוד המלך. שואלים מפרשי הזוהר, מה עכשיו, מה הקשר בין העורב לבין דוד המלך? אומרים מפרשי הזוהר, שמה היה עם העורב? נוח אמר לעורב, אתה רשע, אני לא רוצה אותך בטבע, זה רק אותו מהטבע. טוב, הוא התחיל להסתובב, העורב, לא היה לו מקום, חזר בחזרה לטבע. נוח לא רצה להכניס אותו. כל פעם שהעורב היה מתקרב, היה מעיף אותו, מגרש אותו מהטבע. אומר הזוהר הקדוש, זה הסוד של נשמת משיח של דוד המלך. כל פעם הקדוש ברוך הוא זורק את דוד המלך. אומר לו, תלך, אני לא רוצה אותך פה. טוב, הוא מתחיל להסתובב בערים, מחפש איזה מקום שמישהו יכניס אותו. הבא, הוא רוצה גם להתקרב לקדושה. כל פעם שדוד המלך בא להתקרב לקדושה, הקדוש ברוך הוא אומר לו, לא, דוד, עוד פעם זורק אותו. מה זה דוד המלך? הוא לא מתייאש. הוא מקבל את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא. הוא לא מורד בשם דוד המלך. זה נקרא הערת משיח בן דוד. זה מה שאומר פה, הסבא רץ עם שתי אגודות הדסים בידו, להאיר בעם ישראל את הערת המשיחים. מה זה הערת המשיחים? לתת לנו כוח, לעשות מסירות נפש, כל אחד במקום שבו הוא נמצא, כנגד כל מלחמות היצר. הרע. זה יוסף. אבל, אומר הרבי צדוק הכהן, אבל הערת משיח בן דוד, זה הרבה הרבה יותר קשה להכניס בנשמות ישראל. להיכנע, להסכים להנהגה של השם, לקבל את המלכות של הקדוש ברוך הוא, בתוך כל הצמצומים, שאדם רואה, מבזים אותי, זורקים אותי, לא רוצים אותי, בשום מקום לא רוצים אותי. אני כולי מנודה. כשאדם מרגיש את כל זה, זה הכי הכי גבוה זה, לא לעזוב את הקדוש ברוך הוא במצבים האלה. אז זה חזו ההוא סבא, שרץ את רבנו, את נשמת רבנו, להאיר בנו את הערת המשיחים. לתת לנו את הכוח של שתי הבחינות האלה. יהיה רצון שנזכה לגאולה ברחמים חסדים.